אז קודם כל זה אומר לך, קודם כל צריך להבין, השכל של הספר הזה הוא כולו שכל אחד ויחיד. למרות שיש בספר הזה הרבה עמודים, ובכל עמוד יש הרבה פסקאות, בסוף זה שכל אחד ויחיד. שזה כוונה היא שזה אותו עיקרון שמלובש בהרבה צורות? ברור, נכון, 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 שהוא נמצא מחוץ לספר. אתה בסוף צריך להבין את מה שלא כתוב פה. נכון, זאת אומרת שהספר... את מה שלא, לא את מה שלא כתוב פה, את מה שלא כתוב בשום מקום. זאת אומרת שהספר... מה שאי אפשר לחשוב עליו. כלומר שהספר הוא לבוש של העיקרון הזה? שגם הספר הזה אז... כן, ברור שהספר הזה הוא לבוש, זה תמיד לבוש. טוב, זהו. אני לא, אז קודם כל שנייה, נכון, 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 אבל שים לב, הוא כולו נובע מכולו ותלוי בכולו, זאת אומרת, כל פרק בספר, כל ספר, כל רעיון, הוא גם תלוי בכל שאר הרעיונות, זאת אומרת, אם אומרים, תוכיח שמי שאמר שמה שכתוב פה זה נכון, עכשיו תקרא את כל שאר הפרקים, הם יסבירו לך שמה שכתוב פה זה נכון, אבל בנוסף לזה, הוא גם תלוי בכולו, זאת אומרת, כאילו כל שכל, הנכונות שלו תלויה בכל השאר, אבל היא גם נובעת מכל השאר. כאילו, אם זה לא היה נכון, שום דבר לא היה נכון. אבל בגלל שזה נכון, לכן כל שאר הדברים נכונים. כאילו, יש כל דבר, הוא בעצם גם הבסיס של כל הדברים, והוא גם התוצאה של כל דברים. זאת אומרת, כל הפרקים בספר, מה הפרק הכי חשוב בספר? כל פרק. כל מילה. כן, אבל כל שכל הוא גם ההסבר של כל הפרקים, וגם כל הפרקים מסבירים אותו. אתם מה? מה הכוונה לשכל? הבנה? הבנה, כן. נגיד לדוגמה, יש פרק שמסביר... כאן בעצם יש לך חמש דברים בשביל לבנות? לא, לא, זה ייתן לך את החמישה דברים. זה יאפיר בסוף לשכל אחד. אתה רוצה לך חמישה דברים? רוצה, רוצה? הנה, יש פה. תקשיב, יש אלוהים מסתכל על העולם בפרספקטיבה שונה. זה ייתן לך שכל אחד שממילא אתה יסתכל בחמש צורות שונות. זה בסוף זה צורה אחת. אבל אם יהיה לך את ההקדמות שפה, זה הביא אותך לחמישה הדברים שהם כתובים פה בצורות שלנו. אתן לך דוגמה, יש פה נגיד פרק על נגיד התחדשות, על התאבדות, על כל מיני נושאים. עכשיו, אם את רוצה להבין, עכשיו תשאלת מה, איזה פרק הכי חשוב? כל פרק הכי חשוב. זאת אומרת, אבל ואם את רוצה להבין, את חייבת להבין את כל השאר. כדי להבין משהו אחד, את חייבת להבין את כל שאר הפרקים. אז אתה מציע לקרוא אותו בסדר... לא, אמרנו איך אני מציע. בעיקרון תלמדי אותו כמה שיותר. כמו אנגלית, תלמד כמה שיותר. לא, אבל יש ספרים שאני פותחת, ואני פתאום, ספרים כאלה ש... זה כתוב פה, כתוב פה, תכף כתוב לזה צורה. יש כמה צורות. אבל אנחנו עושים הכל מובנה, לא קופצים. חכי, אנחנו מובנה. עכשיו... עכשיו, כל רעיון, אז הבנתם, זה גם נובע מכולו, וגם תלוי בכולו. מי, הספר נובע? השכל. השכל נובע? זה כמו... הרעיון הוא שגם כל דבר בעולם, הוא תלוי בהכל, והכל תלוי בו. זאת אומרת, אם נגיד, לא היה בעולם משהו, אז לא היה כל שאר הדברים. אם לא היה, אבל כל שאר הדברים מאפשרים שהוא יהיה. הכוונה היא שזה מרקם אחד שלם. זה כמו שרבי נחמן אמר, יש שכל אחד, שאי אפשר לחלק אותו. שנייה, שאי אפשר לחלק אותו לחלקים. או שאתה מבין את כולו, או שלא הבנת אותו. אין אפשרות להגיד, טוב, הבנתי את הפרק הזה, לא הבנתי את הפרק הזה, או שהבנת את הכל, או שלא הבנת אותו בכלל. זה... נדבר. זה כמו עץ פרי או עשה פרי, כאילו... לא מכיר. לא, בראשית. לא יודע מה התכוונו שם. שגם הוא פרי וגם הוא עושה פרי? כן. דומה לזה. אפשר לאכול אותו, והוא גם מצמיח פירות. אז כאילו אין הבדל בינו לבין הפירות שלו. זה מה שזה אומר. בקטע ש... הוא גם הכל, הוא גם עצמו. לא עכשיו, אחר כך. שיהיה לנו שקט, אבל... מה זה? לא, זה סבא, לא משנה. כן. הלאה. וכל רעיון שיש בספר, הוא גם הסבר של כל שאר הרעיונות שיש בספר, אבל גם כל שאר הרעיונות שיש בספר מסבירים אותו. אתה הבנת? מה הבנת? מסביר. שהכל תלוי באחד, אחד בכולם, זה המשפט בפרק.